תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. לומדים היום בעזרת השם עמודים א' ת' ת' קצ"ט ת' א' ת' ת'. וזה אמרו בעוד קצ"ט ו', אך זיווג ב' של אבא ואמא בהרגנת הראש תוך זירנפין מלובשים בו. אז ודאי שזה נקרא זיווג שלם. אומר, ראינו שיש הבדל בין זיווג א' דה אבא ואמא לבין זיווג הבית. מדוע? זיווג א' דה אבא ואמא נעשה במקומו, זיווג הבית נעשה בהרכנת ראש. בהרכנת ראש זה אומר שזון, שאבא ואמא יורדים למקום זון ושם הם עומדים את הזיווג. הם עושים זיווג כאשר אבא ואמא וזון, אבא ואמא ויסוד מתאחדים. כיצד הם מתאחדים? למדנו שמה שגורם לפירוד בין אבא ואמא ויסוד זה מכיוון שאחד מהם, שזה אבא ואמא, הוא בשלמות, ואילו יסוד הוא בחוסר שלמות. ברגע ששניהם יהיו באותו מצב, אז תהיה ביניהם אחדות, כי במקורם הם שניהם בינה. ויהיו במקורם שניהם בינה, אז אם עכשיו הם יורדים למטה למקום וק, שאבא ואמא יורד למקום יסוד, ויסוד יורד למקום זון, ושניהם נמצאים למטה מחזה, אז הם נמצאים במקום וק. אז לשניהם יש חיסרון, אז זה מה שיפריד ביניהם. אז הם חוזרים להיות פרצוף אחד. צריך לציין את זה במאוד, מכיוון שברוב הפעמים אנחנו לומדים את אחדות אבא ואמא ויסוד רק בעלייה למוחין דחוכמה, ופה אנחנו לומדים את האחדות שלהם דווקא בירידתם לבחינת וק. אבל הרעיון המנחה אותנו הוא שכאשר שניהם נמצאים באותו מצב, או חוסר שלמות או שלמות, אזי זה קובע את האחדות שלהם. ותהיה האחדות כאשר הם נמצאים במצבים שונים. קומת נשמה הם במצבים שונים, קומת וק הם באותו מצב, וקומת חוכמה הם גם באותו מצב. אז הוא אומר לנו שכאשר הם ירדו, הם היו בזיווג הבית, שאבא ואמא עשו זיווג בהרכנת ראש במקום זון לטובת בריאה, יצירה ועשייה. אז הם עשו זיווג כדי לתת מדרגת נשמה. אנחנו רואים בעמוד א' ת' ת' צ' ח' בטור ב' דיבור המתחיל, וזה אמרו. ואף על פי שרק יסוד מלובשים בזון ולא אבא ואמא, כי אבא ואמא למדנו שהם מלובשים במקום יסוד, למטה מחזה דאריך. כי אבא ואמא ירדו רק למקום יסוד, מכל מקום מבחן שגם אבא ואמא ירדו למקום זון. אפשר לומר, למקום וק. דהיינו, שגם מקום זת דבינה הוא חוסר שלמות בהיותו למטה מחזה, שהוא החזה סיום האורות בצמצום בית. משום שאבא ואמא ויסוד נעשו לפרצוף אחד ושני יש חוסר שלמות, והזיווג נעשה בבחינת המוחין דאבא ואמא אילאין. אמרנו לעמוד א' ת' ת' קצ"ד ט', דהיינו מוחין דסג שהם חסדים מכוסים. ואומר שוודאי אין זה זיווג שלם. למה? כי הוא לא זיווג דהולדה, הוא רק מבחינת נשמה. כי אין כאן עניין ירידת היתתה מנקבי עיניים המשלים לידי כלים בגר דמוחין, כי זה רק וק. משום שהם באו למקום זון שהוא למטה ממלכות דאמא, ועל כן אינם יכולים לקבל ממוחין דמזלה, וזה על פי הבחנה הדלת מדלת הבחנות שלמדנו בשיעור הקודם. ועל כן, אף על פי שהם מוחין דסל, לכאורה מוחין גדולים,
אינם נחשבים כלפי יסוד וזון, אלא מוכנים דבק בלי ראש. למה? כי כל עוד שלא ירדה היטתה מעיניים, אין שם אלא הכלים דחבת חגת והמוכין דחגת נאי כנודע. הרי שאין זה זיווק שלם דגר ממש. אפשר לומר, כמו שאמר בפעמים קודמות, שהמקום הזה יש שם רצון לחוכמה, והוא לא מסתפק בחסדים כאשר יש רצון לחוכמה. לכן זה נחשב לבק. עוד פעם נזכיר מה שקרה. במצב הקביעות, אבא ואמא מלבישים מפה עד חזה דרך חנפין, ביסוד מלבישים מחזה עד טבור דרך. במצב של הרכנת ראש, אבא ואמא יורדים למקום יסוד, ביסוד יורד למקום זון. הם נמצאים במצב שאבא ואמא ביסוד תופסים את המקום מחזה עד הפרסה. במקום הזה הם עושים זיווג על בחינה ב' ונותנים אור נשמה לבריאה. לבריאה זה מספיק לשלמות, אבל להם עצמם זה נחשב לבק. מדוע זה נחשב לבק? כי במקום הזה, מתחת לחזה יש רצון לחוכמה. ואם יש רצון לחוכמה והקומה היא רק קומת נשמה, אז זה חוסר שלמות. כמו שהרגיש יסוד, שבגלל זה הוא נפרד מאבא ואמא, אז למרות שעושים זיווג על בית, זה ב' במדרגת דבק. אז גם אבא ואמא לא יכולים לקבל מזה את התיקון. כי התיקון, השאלה הייתה יכולה להיות, הרי אבא ואמא כשעשה זיווג על ב' למעלה, בחזה, כן הרגיש שלמות. למה פה הוא לא מרגיש שלמות? אז יש לזה הרבה סיבות. אחת הסיבות, שהחפץ חסד, אור נשמה שפה, הוא יותר קטן מאור נשמה שפה. זה אור נשמה של דבק. עוד אפשר לומר, שפה הוא קיבל אור מהיסוד דעתי כשנתן לו חסדים. פה הכוונה למעלה מחזה. ולמטה מחזה, אור של יסוד דעתי לא מגיע. לא נותן שם אור חסדים. אז אין לו את התיקון הזה של חסדים מחוסים. אז כמעט נשמה, במקום של וק, של זירנפין, שרוצה חוכמה ואין לו, נחשב רק לבק, אפילו שזה נשמה. וזה אמרו בעוד קוף צדיח ח' מתפשטים נאי שלה בכל קומת זירנפין, ונוגעים רגליה במסך ופרגות שבין הבריאה לאצילות. נמצא כי אמא עצמה נוגעת בבריאה ומאירה עצמה שם. כך כתוב למעלה, בקוף צדיח ח'. מסביר. דיינו כנ"ל בדיבור המתחיל, ונמצא גם ראש אחד, ראש אחד הכוונה אבא ואמא, ירדו למקום יסוד. ואין מה שמפריד, שניהם חוסר שלמות. אז הם יהיו ראש אחד. אבא ואמא ביסוד. והזיווג את אבא ואמא נעשה בכללות יסוד. בכללות יסוד הכוונה היא בתכונה של יסוד. העומדים במקום זו. נמצא המלכות די יסוד שהוא הפה די ראש של כללות אבא ואמא ביסוד. וכיוון שיסוד עומד במקום זו, הרי המלכות הכוונה שעומדת בפרסה, וכל הזיווג הוא בבחינת ראש ממטה למעלה. היא בסיום רגלי זון, זון הקבועים. שהרי בזיווג הם ירדו למתחת לפרסה, זה לא מדבר על זון של עכשיו, אלא זון הקבועים. וזה שכותב, ונמצא רגליה, דיינו הסיום די יסוד, ששם נעשה הזיווג, שהם נוגעים במסך ופרגוד, שבין בריאה לאצילות כמבואר. וזה שכותב, נמצא כי אמא עצמה נוגעת בבריאה ומאירה עצמה שם. כלומר, שזה המסר דבחינה ב' שעליו נעשה הזיווג הזה דבחינה הבית, דאבא ואמא, להעיר מוכין אל הבריאה, הרי המסר הזה עומד וכלול, תוך הפרסה שבין הבריאה לאצילות. כאן נזכר להם. אז שם הוא נוגע. וזה מקום הפרגוד. וזה המרו שם בעוד קופצה דיטט, ואז הטיפה יוצאת מן אבא ואמא, בהתלבשותם תוך זירנפין, ודאי שאינה יורדת לעלות
הטיפה לראש זירפין, אך יורדת בזה המסך של בריאה, ונותנם תוך מוכין לאבבים עד לבריאה. כלומר, מתוך שהמסך שעליו נעשה הזיווג הזה, עומד ונוגע בהפרסה, שהוא מבחינת מלכות המסיימת זירפין. עוד פעם, מתוך שהמסך עליו נעשה הזיווג הזה, עומד ונוגע בהפרסה, שהוא מבחינת מלכות המסיימת זירפין. שאין מבחינת היתתה יורדת משם לעולם, לעולם בזמן צמצום בית, עד מעטי רגלין ברגלין. על כן לא ייתכן כלל שיוכל זירנפין לקבל משהו מאלו המוכין. למה? כי כבר יצאו משום זה ממדרגת האצילות, ואינם רואים להעיר, אלא מתחת הפרסה, בראשם דה אבא ואמא, דה בריאה, לשם ירדו זון, בהרכנת ראש. כלל בהבחנה הדלת, וזה שכותב, ודאי שאינה חוזרת, הטיפה לעלות לראש דה זירנפין. וזה המרוב עוד קופצה דיזיין, נמצא שהם בית שינויים. א', ירידתם ממדרגתם. ב', הוא התלבשותם תוך זעיר אנפין. כלומר, אף על פי שמצד שיעור הקומה, היוצא על המסך, הם שווים למוכין דסג דה אבבימה. דהיינו יצאו על עוביות של ב'. שאר אלו ואלו יוצאים על מסך של בחינה ב'. עם כל זה, הם, הכוונה היא הזיווג הב' מזיווג א', הם רחוקים מאוד מהם. למה? כי הם בהרכנת ראש. כי יש בהם ב' גרעונות. א', מחמת ירידתם ממדרגתם, כי ירידת אבבים עליהם מקום יסות, כבר נמצאים במוחין בערך האצילות בבחינת דבק, בלי ראש. למה? למטה מחזה. כי יסות לחסדים מגולים הוא צריך. דיינו עם חוכמה. ואלו המוחין הם חסדים מחוסים, הם מספיקים להיות גר רק במקום אבבים האלהים. למה במקום? ששם מקבלים תיקון מיסוד העתיק שאינו מאיר למטה מחזה את בחינת החסדים המאפשרים את התיקון. כלל בהבחנה הבית וגירעון הבית. אז גירעון א' ירדו לבק, גירעון הבית היא התלבשותם תוך זעיר אנפין, כי על ידי זה ירד הפדק כללות אבבימה בייסות. למקום סיום רגלין דזון, עברנו לעמוד בית אלפים. שהוא הפרסה שבין הבריאה לאצילות, שמחמת זה נסתלק כל מבחינת אצילות מהמוכין כנל וסמוך. ואינם ראויים, אלא בשביל פרצופי ביאה של מטה מפרסה. כי למעלה, הם פועלים רק ממטה למעלה. זה זיווג של אבא ואמא שקורה במקום הפרסה ממטה למעלה. מה שמתפשט ממעלה למטה זה לצורך בריאה, בריאה יצירה ועשייה. וזה המרוב האותרש. סוד הזיווג הזה, הבית דה אבא ואמא אשר מגיע עד מסך דה בריאה ומאיר שם וכו'. כי קדר דה צילות מתלבש בחוכמה וחוכמה מתלבש בבינה, ואז הבינה מהירה בבריאה. הנה, מתלבש פירושו מתעלם. ואומר שכתר נתעלם בחוכמה. וחוכמה נתעלמה בבינה. כי הבינה נעשה מסך גמור המעלימה את החוכמה שלא תאיר עוד בעולם הבריאה. עוד פעם, הבינה נעשה מסך גמור המעלימה את החוכמה
שלא תאיר עוד בעולם הבריאה. וזה עיקר ההפרש בין המוחין דסק שמקבל לבריאה, מהזיווג הבא דאבבימה בהתלבשות הזון. לבין המוחין דסק, המהירים באבבימה במקומם בזיווג האלף. מה רוצה לומר? הרי אבבימה עושים גם בעולם הצילות זיווג על בית. מה ההבדל בין מה שיש בעולם הבריאה, שגם הוא מרגיש שלמות עולם הבריאה, מרגיש שלם בקומת נשמה, לבין קומת נשמה שיש באבבימה אילאין, שמרגישים שלמות. אומר אבבימה אילאין, אם הם רוצים חוכמה, הם יכולים לקבל. אין להם משהו שמפסיק אותם על חוכמה, אלא בחירתם הם. הם רפיצים בחסדים. אבל אבא ואמא, או אבא ואמא, או כל עולם בריאה, גם אם הם רוצים, הם לא יקבלו. אי אפשר שירד אור חוכמה למטה מפרסה. אז נכון שהם מרגישים שלמות כי יש להם חסדים, אבל יש הבדל גדול, כי הם, גם אם הם רוצים חוכמה, הם לא יכולים לקבל. וזה עיקר ההפרש ביניהם. כי גם שכל עניין של המוחין דסג הוא בסוד, כי חפץ חסד. דהיינו שבוחרים בחסדים מחוסים. מחמת שחושקת בחסדים יותר מחוכמה, שסוד גר זה מן הקנודה. אז שניהם אותו עניין יש להם רצון לחפץ חסד. מכל מקום, אין המוחין דסג מעלימים החוכמה בפרצופי הצילות. וזה העיקר. למה הם לא מעלימים? אומר מבית הימים. א', להיותם באבא ואמא, שהם נמצאים למעלה מחזה, דאריך. שעניין צמצום ב' אינו נוהג שם. רוצה לומר, לא נמצא, לא נוהג. כי יש שם חסדים מחוסים. הרי הוא מתחיל מקרומה דהתחפיה. ממסך, בפה, דראש דאריך. ולמעלה ממנו לא נוהג צמצום ב', אבל למטה ממנו, לכאורה אמור לנוהג צמצום ב', כוח הדין פועל ממקום מצוא ולמטה. אלא, שהוא לא בא לידי ביטוי, אלא במקום החזה של עריך הדין, ששם עושה הפסק בפועל על האורות. מכיוון ש אבא ואמא לא רוצים חוכמה, זה לא גורם להפסק להם. בגלל שהם נמצאים בעולם הצילות למעלה מחזה. בסיום, הסיום של צמצום ב' מתחיל לפעול מחזה ולמטה, שם סיום האורות. לכן, או נשאל את זה אחרת, בצורה של שאלה. למה אתה אומר שאבא ואמא, דאצילות, יכולים לקבל חוכמה? הרי גם הם לא מקבלים חוכמה, הם למטה מראש דאריך. יש שם את הקרומה דהתחפיה, והמוח הסתימה שנמצאת בראש דאריך, לא מתפשטת למטה, לאבא ואמא. אז גם הם לא יכולים לקבל. כמו שבריאה לא יכולה לקבל. מה לא? יש הבדל. אבא ואמא יכולים לעלות לראש דאריך כדי לקבל את האור. אבל בריאה לא יכולה לעלות לקבל חוכמה. היא במקומה. אין לה את האפשרות לעלות לקבל חוכמה למעלה. בעריך אנפין. את החוכמה הזאת של עריך אנפין, לעשות אור הפסג, לקבל חוכמה, להפוך להיות ממש הראש שמחלק חוכמה, אבא ואמא, שהוא נחשב אחר כך לפרצוף חוכמה. הוא עושה את זה אומנם בעת עלייה, אבל הוא יכול לעשות זה. אז זה אומר, להיות באבבים הנמצאים למעלה מחזה. שינה צמצום בטן לא נוהג שם. ועל כן יכולים אבבים לעלות לגר דאריך. מתי שירצו? ומקבלים שם אור חוכמה. נקודה מאוד עקרונית. שאלה אם זה בא בבחירה או לא. וטעם הבית הוא, כי המסך הזה זה בחינה בית מתהפך בעצמו בית עליית אבא ואמא לגר דאריך אנפין. הוא מקבל חוכמה להשפיע ליסוד וזון. הרי. שהמוחין דסג, שבאצילות, אינם מעלימים החוכמה. עוד פעם, הרי שהמוחין דסג, שבאצילות, אינם מעלימים חוכמה. מה שאין כן בזיווג הבית דאבבימה לצורך הבריאה, נעשה תקומת בינה יוצאת על מסך דבחינה בית, למסך גמור המעלים ודוחה את אור החוכמה.
שלא תתפשט לבריאה כלל. שהוא מכוח הפרסה שלה. קבוע הצמצום, שבה קבוע הצמצום בית. מבחינת מלכות המסיימת להצילות, הכלול והמסך הזה בעת הזיווג כנל. כי פד היסוד ירד לשם למקום הפרסה, ועל כן, מלבד שמטבע קומת הבינה לחשוק בחסדים ולדחות חוכמה, שזה מתאים לבית הזיווגים, גם לאבא ואמא שעושה זיווג על בית, וגם לאבא ואמא שהרכין ראשו. הנה, נוסף בא בזיווג הזה, בהרכנת ראש, כוח הצמצום, היתתה הכלולה במלכות המסיימת במקום הפרסה, זה הצילות. שהיא אינה רשאית, או רשאית אתה לקבל חוכמה. מחמת הצמצום שבה כתוב רשאי, אבל זה כנראה צריך להיות רשאית. מה כתוב? ולפירך נעשתה הבינה למסך ממשי על החוכמה. כי החוכמה נעלמת לגמרי מהבריאה. בסיבת המוחין הם דקומת בינה ואבן. אז זה מה שהוא מוסיף ואומר, שנעשתה למסך על החוכמה. למה? כי היא מעלימה את החוכמה בזיווג הזה של הרכנת ראש. וזה אמרו באות רש, בוודאי אפילו אור אינסוף נמשך שם. רק שאינו ניכר. רק אור הבינה והצילות. שנעשה מסך ולבוש אל כל מה שלמעלה ממנו, שלא יוכל להתגלות למטה. דהיינו כמבואה, שלא לבד שדוחה אור החוכמה מצד חשקה בחסדים. עברנו לעמוד בית א', כמו קומת בינה שבאבבים עדי הצילות. אז הוא לא רק דוחה את החוכמה מצד חשקה. מה זה חשק? זה לא כמו חשק שאנחנו מכירים. חשקה הכוונה בחירתה. כמו קומת בינה שבה בא במד לצילות. הנה עוד נוסף בכוח הצמצום והסיום שבה פרסה מסיימת להצילות. משום זה דוחה חוכמה על ידי כוח עליון שעליה. ולפי כך נעשה הבינה למסך גמור המעלים לגמרי כל מה שלמעלה ממנו. שם הכתר וחוכמה, ועל כן אף על פי שהם מלובשים בהכרח תוך הבינה, בכל מקום אינורם יכול להתגלות שם בבריאה. נקרא למעלה, עוד אנחנו צריכים להשלים מקוף צדי דלת עד רש ג'. נעשה את זה זריז, כי אנחנו כבר למדנו מזה. קוף צדי דלת, ונחזור לדבר דרך נסתר. למדנו את זה כבר, האמת, אבל נחזור על זה. יהיה לנו חזרה כללית על כל המאמר הארוך הזה. מה זה בדרך נסתר? בדרך הכלל, דרך האמונה של בית הפכים בנושא אחד. כי כפי מציאות הראשון, כאשר אמא מתפשטת תוך זיר רמפין ורובצת על הבנים בסוד מם סתומה, הנה אז צריך גם אבא הכוונה אבא ואמא, הוא צריך לכפוף את ראשו למקום יסוד שנמצא אתה, שיסוד נמצא אתה במקום זון. אם ירצה להזדווג אמא, אז הוא צריך להרכין ולהשפיל ראשו למטה אמא כדי שיוכל להזדווג אמא. קופצה דיה, והנה זיווג א', לא בהרכנת ראש. זיווג על בחינה ב' בעולם הצילות. ודאי שהוא מעולה מאוד, יותר, מאותו הרכנת ראש. כי אז זיווג דה אבא ואמא הוא בהיותם לבדם. אבא ואמא אלין, הכוונה שקרא להם אבא. הוא בהיותם לבדם, בלתי שהתלבשו תוך אחרים כלל. דהיינו תוך זון. ואבא ואמא ביסוד, דהיינו בחוסר שלמות. ולכן, הוולד המתהווה מזיווג ההוא, הוא בחינת צלם דמוחין. מאיזה זיווג? מהזיווג של אבא ואמא במקומם, בעולם הצילות, מה שנולד מזה זה צלם. דהיינו, לבושי מוחין. שמורשים לבניהם שהם זון דהצילות. כדי שיזדווגו הבנים עצמם להוליד נשמות חדשות. דבני אדם.
שמצלם של אדם נולד אדם, כאן נודע. אך זיווג, ובצדים אבא, אך זיווג הבית של אבא ואמא לצורך בריאה בהרכנת ראש, תוך זעירן פין, דיינו, שרוצה לומר למקום אבק, שהרי אבא ואמא יורדים למקום יסוד ויסוד למקום זון, מלובשים בו. אז ודאי שאין זה נקרא זיווג שלם. זיווג הבית לצורך בריאה. הוא לא נקרא זיווג שלם. למה? כי הרי אבא ואמא ירדו ממדרגתן למטה. למקום יסוד, למטה מחזה דרך, ששם מקום וק. גם טעם בית, כי הלא מלבד את טעם הנ"ל, שירדו למטה ממדרגתם, ולא די זה, אלא שגם הוא, על ידי התלבשותם, תוך זעיר אנפין, נמצא, קופצת זין, שם בית שינוי. האלף, ירידתם ממדרגתם. לאן? למדרגת נשמה. אבל על צד ההכרח. ואולי אפשר לומר שזה נשמה, זה נשמה ולא כמו באצילות נשמה דה חיה. אבל לא אמר את זה. כדאי לזכור את האפשרות הזאת, אולי נצטרך אותה בהמשך. אז בית שינויים, א' ירידתם ממדרגתם. הם כבר לא במקומם עושים את הזיווג, אלא במקום זון. הבית הוא התלבשותם בזעיר אנפין. מה זה התלבשותם בזעיר אנפין? במקום של חוסר שלמות. כי הם בהרכנת ראש. ואם כך נמצא שכמעט קרוב זיווג זה אל זיווג זון דאצילות. למה כמעט? כמעט ולא ממש. כי זה לא זיווג על בחינה א', אלא על בחינה ב', אלא על אוביות לבחינה ב'. אז למה כן כמעט? כי זה במקום וק. קרוב זיווג זה אל זון דאצילות. אצילות הוא מעט, הוא ההפרש שביניהם. שזון מבחינה א', והזיווג המדובר הוא מבחינה ב'. לכן נמצא כי אין כוח זיווג זה להוליד מוחין לצורך זון דאצילות, רק לצורך בריאה. דהיינו, לצורך בריאות חלקיות ולא כבני אדם שהן בריאות שלמות. כי אדם הוא מבחינת אצילות. אבל לבריאות חלקיות שנולדים מחיצוניות זה אפשר להוליד שם. קוף צדיחת, כי הלא נודע כי כאשר אמא רביעה אל בנין מתפשטים לאיש שלה בכל קומת זעיר אנפין, ונוגעים רגליה במסך ופרגות שבין הבריאה לאצילות. רוצה לומר שכאשר יש תרכנת הראש ואבא ואמא יורדים למקום יסוד ויסוד למקום זון, אז המלכות של הזיווג הזה של אבא ואמא ויסוד נמצא במקום הפרסה, שאז היא נוגעת במקום הפרגוד, דיינו הפרסה שבין הבריאה לאצילות. נמצא כי אמא עצמה נוגעת, אמא הכוונה יסוד, נוגעת בבריאה ומהירה שם. ואז, הטיפה יוצאת מן אבא ואמא בהתלבשותם תוך זעיר אנפין, דהיינו, הטיפה יוצאת בזיווג דרכנת ראש, ודאי שאינה חוזרת לעלות הטיפה לראש הזעיר אנפין במקום הבריאה. אני קצת מתלבט אם להגיד פה במקום הבריאה, כי יכול להיות שהוא אומר לא זה הזיווג שעושה טיפה בראש זעיר אנפין, אלא הוא לא יכול לתת לו את הצלם לזעיר אנפין, יכול לתת לבריאה. אך יורד בזה המסך אך יורדת בזה המסך של הבריאה ונתנם בסוד מוכין לאבא ואמא דבריאה. ואז מזדווגים אבא ואמא של הבריאה ומלחילים עטרות ומוכין, רק די נשמה ולא יותר, לא של מטרת הבריאה, לבנן זון דבריאה. ועל ידי המוכין אלו, אז מזדווגים זון דבריאה, ומולידים נשמות מלאכים של היצירה. יוצא שהמולידים הם הזון של כל עולם. ממי מקבלים את טיפת העזרה שלהם? ממה שקורה בדעת, מהדעת מתחילה טיפת העזרה.
ולכן האבא ואמא, שם נעשה הזיווג מבחינת הדת, המחבר בין אבא ואמא, שם נעשה הזיווג, שם נעשה הדת, שיורד דרך הזון ודרך היסוד וניתן לנוקבה ומזה מולידים. אז המולידים של, הם הזון של כל עולם. מקבלים טיפת העזרה מהראש מבחינת אבא ואמא, ואז מולידים הזון. בבריאה, מה הם מולידים? שרפים, ביצירה מלאכים, בעשייה אופנים, ועוד בחינות כגון אלו. אך כל אלו להבדיל מנשמות בני אדם, שנשמות בני אדם הם נולדים מזיווג של אצילות, מזון דאצילות. ממי מקבלים את טיפת העזרה שלהם? מי מקבלים את בחינת הדעת שלהם? ממי? זון דאצילות מקבלים את טיפת הדעת לצורך עזרה, כדי שהם יולידו נשמות בני אדם, הם מקבלים את זה מאבא ואמא. דאצילות בזיווג האלף, שנעשים במקומם, ואם רוצים יותר מזה, אפילו נעשים כאשר הבבים עולים לראש דאריך. לכן במצב הזה, בהרכנת ראש, מולידים לשמות מלאכים של היצירה, כי ביצירה הוא מדור המלאכים כנודע. ואומנם, עוד רש, סוד הזיווג הזה, הבית דאב אבים, אשר מגיע עד מסר דבריה ומאיר שם, זה סוד הנאמר בתיקונים, אמא מקל אינה בקורסיה. והעניין, כי קטע דאצילות מתלבש בחוכמה, וחוכמה מתלבש בבינה, ואז הבינה מהירה בבריאה כנל. כי הכל מהירים בוודאי. אפילו האור אינסוף נמשך שם. רק שאינו ניכר, רק אור הבינה דאצילות. וגם הוא בירידה לבק, מבחינת השמה. שנעשה מסך בלבוש על כל מה שלמעלה ממנו. אפשר לומר מסך גמור אפילו. כי חוכמה לא מתגלה. וזהו, אם העילה מקלנה בבריאה בקורסיה, בג' ספירות. פירוש, כי כוח גר, קטע חוכמה בינה של הצילות, כולם נכללים ומתלבשים באם העילה, והיא אחר כך מקלנה בבריאה. ואומנם אומרו לשון, מקלנה לשון כן. הטעם הוא, כי לשון ישיבה הוא תמידי, לכן הוא לא רוצה להגיד יושבת. יכול היה להגיד, יתבה בקורסיה, יושבת בכיסא. אז הוא לא אומר יושבת, הוא אומר מקלנה בקורסיה. שמה זה כינון? פעם כן, פעם לא. כי לשון כינון נופל על זמן שהעופות רוצים להזדבג ולהוליד בנים. וכדי להגן ולחופף על בניהם, נעשים כן אחד להגן עליהם. אז זה נקרא מקלנים, רק לצורך מסוים. ויש בית, וזה סוד. הזיווג הבית, הנעל. שאמא רובצת על הבנים כדי להגן עליהם ומקננת שם. כמבואר אצלנו בסוד, כי יקרא כן ציפור לפניך. וזה הסוד מקננה בקורסיה. וכאשר היא בזון כן, היא בסוד כן, אז מהירה בקורסיה. כי אם היא ממשיכה לשבת על הבנים ואתה לוקח את הבנים או את הגוזלים, אז היא לא בכינון, היא בישיבה. אסור לך לקחת אותה בישיבה, זה צריך להיות בכינון. אז אם אתה לא תשלח את הציפור, אז לא יראה כינון. ואז אתה כאילו לוקח את זה לא ממקומו הנכון. אתה מקבל על עצמך שזה בסוד כינון. כי זיווג זה הבית אינו נוהג תדירי, רק לפרקים. כמו שאומר הכתוב, כי יקרה כן, דרך מקרה. שהוא כאשר האם רובצת לצורך הבנים לשומרם, ועיין בסוד שילוח הקן. מה זה לקלן לצורך הבנים? את זה נלמד בעזרת השם בשיעור הבא. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מדוע נחשבים המוחין דזיווג הבית, דאבבים על זיווג בלתי שלם? שאלה שנייה. אחד נמצא זירן במצב של זיווג הבית. שאלה שלישית, אלו בית שינויים ישנם באבבימה בזיווג הבית, ואלו בית גרעונות. ארבע. שאלה. מדוע המוחין דסק שבאצילות אינם מעלימים חוכמה בניגוד לזיווג הבית לצורך בריאה? חמש, איזה כוח נוסף לזיווג הבית מלבד הכוח של תחיית אור החוכמה מתוך חשקה וחסדים?
שאלה שישית. מי הם המולידים? בכל עולם, ומי נותן להם את טיפת הדעת לעזרה? כיצד ניתן לראות את זה? לא את זה, אלא את, את התולדות דרך בית הזיווגים, דהיינו של אבא ואמא, במקומם באצילות. לעומת במצב הכינון. עד כאן היום, תודה רבה.